ללימודים, חלק 1, מה יהיה לי בקלמר. יש כאן עפרונות מחודדים כזה, שזה טוב כי הם כבר מגיעים מחודדים, ואז לא צריך לחדד כל אחד, שזה ממש מעצבן. יש לי כאן דבק, לא חשוב. עפרונות צבעוניים מחדד. יש לי כאן מרקרים בצורת סוכריה בריחות שונים, שאני כבר קניתי פעם, נראה לי זה היה לעלייה שלי לכיתה א' או ב', נראה לי א', ואני שוב אשתמש בהם. יש לי מספריים מגניבים כי יש להם כזה ככה, ואז הם לא יכולים לקרוא לי שום דבר בקלמר. יש לי כאן מחדד ממש חמוד. תראו איזה חמודי. יש לי כאן עט שחור מגניב מיפן. את הטוש השחור הזה שכולם צריכים. שטחן מגניב. חודים. עטים מכניים. עפרונות מכניים. 3 כאלה. הנה השלישי. יש לי כאן סלוטייפ. זה מין כאלה עטים שמדביקים. אני אראה לכם בסרטון הבא. את זה אני גם קניתי פעם, אני לא בטוחה להשתמש, אבל נראה. ואחרון חביב עליי מכל, מחק. טוב, אז זה הסרטון להיום, ונתראה בסרטון הבא של חזרה ללימודים.